יש למעלה, אוקיי, כתוב. אוקיי, תעשו, ללחוץ, כן, אוקיי, ללחוץ על האוקיי. על האוקיי, אחרי זה יסתיר לכם כל הזמן. כן, זהו. בסדר? כולם רואים? כן. כן, הוא מחליט, יפה מאוד. ראינו אותו, אוקיי. רואים את עצמנו. כבר לא רואים, כבר לא רואים. אני עשיתי אוקיי, אז נגמר. בסדר גמור. מדלן, בסדר? 100%. ויעקב שיחזור אלינו, אז אני אמשיך. טוב, אז עכשיו אנחנו בעצם הולכים למצגת למחקר, שממש מדבר על זה שאוכל איטלקי זה הדבר הנכון, ובעיקר למוח. זה מאמר שקראתי אותו לפני שבועיים, יש איזה ירחון שאני מקבלת אותו פה ושם, והציור הזה של צמח שנראה כמו כרוב מוח כזה, מין כרוב מוח, שמשקים אותו בעצם באוכל, ונראה בעצם את העקרונות, ונזכור את העקרונות של האיטלקים, שזה לאכול מסודר באותם שעות, לאכול לאט, לאכול דברים עם מעט מאוד מרכיבים, כן? אנחנו בסלט הרי מכניסים את כל מה שיש לנו במקרר, כי חבל, נכון? לא, אצלהם אין את הערבוביה הזאת, ולאכול את אותו דבר, כן? רוב האנשים מבשלים כל יום משהו אחר. לא, הם אוכלים כל יום באותם שעות, עם יין, עם אותה כמות של יין, והממזרים האלה, גבינות שמנות, והממזרים האלה נשארים רזים. אז אני רוצה רגע להראות לכם את זה. ולפני שאני עושה share, תחשבו רגע, מה אתם אוכלים בבוקר, מה אתם אוכלים בצהריים, ומה אתם אוכלים בערב, מבחינת, נניח שאתם הולכים לסופר, מה אתם קונים? כאילו, מה הדברים שאתם בעצם אוכלים? יש לכם הרגלים כאילו, כל בוקר אתם אוכלים אותו דבר, או מה קורה? אז, מה? אני אוכלת כל בוקר בסלט שלי, זה לא הולך בלי סלט, כמו שאת אומרת, כל מה שיש במקרר, כל הירקות. וליד זה פרוסה עם פסטרמה או עם משהו כזה. נכון. באיזה לחם? לבן או... אחיד, רגיל. אוקיי. ואני אוכל מלא, אני אוכלת רגיל. את אוכלת נכון. תכף אני אסביר גם למה. כן, אני אוכלת דגנים. דגנים? לחם קר דגנים, אבל לחם קמח מלא. קמח מלא, אוקיי. דוד, מה אתה אוכל בבוקר? כלום. כלום זה... קפה. שותה? רק קפה. כן, אני. הכי טוב? אחרי ארוחת בוקר. כוס קפה. אנחנו נדבר על זה. אתם תראו את הפוסט הזה, ואני אגיד לכם את הדיאטה שלי, שקיבלתי חותמת מראש הראשים. וואו, אנחנו מחכים לזה. ומדלן, מה את אוכלת לך בבוקר? אני בבוקר אוכלת, רק שותה את הקפה עם איזשהו משהו, ביסקוויט מלוח, 1 או 2, אבל אני רוצה להגיד משהו, שבעצם אנחנו מקבלים את ההרגלים לפי סגנון העבודה, לפי מה שאנחנו כל החיים בעצם עשינו. אני וגם בעלי, שהוא רופא משפחה, עברנו הרבה שנים, גם בוקר וגם אחרי צהריים בקופת חולים, זה היה הסידור, בטח שאתם כולם יודעים וזוכרים, זה היה מ8 עד 12 ואחר כך מ4 עד 6. אז אנחנו היינו חייבים לחזור הביתה בשביל שהארוחה תהיה ארוחה מלאה עד לערב, שהילדים היו באים גם באותו השעה מהבית ספר. אז לא היה לי בבוקר זמן גם לאכול וגם לסדר את הסנדוויצ'ים ואת כל זה, לא היה זמן פשוט גם בשביל עצמנו. אז אנחנו אכלנו איזשהו ביסקוויט אחד שזה היה איזשהו פריך, לא משנה מה. ושתינו את הקפה, אבל בלי הקפה לא יצאנו מהבית, כולנו. צהריים, זה היה צהריים, בגלל שגם הילדים באו מהבית ספר ושמרנו על זה בדיוק כמו שאת סיפרת, עם מנה יקרית, עם תוספות, עם כל מה שיש. ובערב
כל אחד לקח לעצמו מה שהרגיש שהוא עוד רוצה, חתיכת פסטרמה או איזשהו קוטג' או איזשהו גבינות, דווקא אנחנו אוכלים גבינות, לא משנה. אבל ההרגלים האלה, לא יודעת אם זה בגלל הבריאות או בגלל זה או זה מה שרציתי להגיד, שפשוט התרגלנו לאורך חיים וגם לאוכל, בגלל כל מיני סיבות ונסיבות שהביאו לזה. לא שרצינו כל כך. זה עניין של הרגל. אני עבדתי כל השנים, אז בבוקר הייתי חייבת, עכשיו אני ממשיכה את ארוחת בוקר. אם עד 10 לא הייתי אוכלת את ארוחת בוקר, הידיים שלי התחילו לרעוד. צהריים אני יכולה לא לאכול, ארוחת ערב משהו סמלי כזה קל, אבל את ארוחת בוקר אני חייבת, אין דבר כזה לא לאכול. כן. ככה התרגל. אתם זוכרים? אני כוס תה, אני רוצה, כל בוקר שותה כוס תה, עם רוס הלחם בטוסטר, וזהו בלי כלום, זה מה שיש. אבל צהריים אני חייבת. אני יושבת, אני חייבת לא הרבה, לא מנות גדולות, אבל את המנה שלי, קצת אורז, קצת פסטה, משנה מה, 2 חתיכות כבד או חתיכת חזה עוף, אבל שיהיה פה מסודר בצלחת. ידעתי שיש לך משהו. מעולה. אבל בערב זהו, בערב משהו. שלום. אייזל, יש לך שלט על הצילום, אנחנו מצלמים, אתה צריך להקיש על הבנתי, על האוקיי. להגיש אוקיי. כן. קיבלנו אישור מהקרן לצלם, וכמובן הבטחנו אחד לשני שאנחנו לא מעבירים את זה ולא שום דבר, אז תוכלו לראות את זה, אני אשלח לכם כל פעם לינק. אז אהלן, מה העניינים זאב? בסדר, נזכרתי פתאום שיש היום משהו. אתם לא נתתם פה איזה שום סימן על הקריאה. לא צפצף לכם. היום לא היה צפצוף. התרגלתם לטלפון, אנחנו איזה 5 קבוצות שמתחילות היום באותה שעה, אז כל פעם מצלצלים לקבוצה אחרת. כן היה, אני שמעתי. בטאבלט 4:45 יש 3 כמו כאילו הודעות, כן, אבל היום לא היה. כן היה. אני שמעתי. ודאי. זה היה בחדר השלישי. רגע, מי זו שגרה בראש פינה? אני, חנה. חנה. תגידי, קראתי אתמול על משפט שיש לבעל בית קפה, שנתן לבחורה לאחד הבנות, הוא לא נתן, כן, זה סיפור. זה נפטרה. הם ישבו לאכול, והם רצו מנה אחרונה הם לא נותנים, כי אין להם. אז המלצר לא ידע, הלך והביא לה מזה גלידה חלבית. ואסור להכניס שם חלבי, כי זה הכל בשרי. היא הייתה אלרגית לחלבית. כן, אבל היא לא אמרה לו, אני לא אוכלת חלבית ולא, היא רצתה, זו הלך הביא לה, לא ידעה שזה חלבי. איך שאכלה, התעלפה וזה, והיא מתה בסוף הלא. וואו. אז הם סגרו לו את המסעדה והכל. העמידו אותו למשפט, האשימו אותו ברצח, את יודעת? כן, הוא לא אשם. זה העובד שלו, הוא לא אשם. אבל גם הוא בעל הבית. המלצר יודע שאסור, למה הוא עשה? הוא ידע, טוב, היא צריכה להודיע שאלרגי. הוא יודע שאסור שם להכניס חלבי. הוא היה צריך להגיד להם, זה דבר אחד. היא רוצה חלבי. אז היו אומרים לו, אבל הוא הלך ישר לחפש. זה מקום אסור. מטורף. הוא לא ידע שהיא אלרגית לחלב? וזה כן, הוא לא ידע. הוא לא ידע. זה המסעדה פה והדברי חלב פה בשני. אחד על יד השני. אז הטעות של המלצר, אבל מאשימים את בעל הבית, כי היה צריך להודיע להם שפה לא נכנסים דברי חלבי בכלל. זה היה מסעדה מיוחדת? זאת הייתה מסעדה מיוחדת? כן. לא, זו הייתה מסעדה רגילה, אבל הייתה לא, בחורה... זה רק בשרי וסלטים. זה מה שיש לו. טוב. בואו נמשיך, נשמע נורא, אבל בואו נמשיך. זה באמת סוג הדברים
קשה, קשה שבן אדם ככה מאבד את בחורה צעירה, אני מכירה את הבחורה במקרה גם. זה היה נורא. לא פשוט. אוקיי, אז אגב, בבישול האיטלקי, הם אומרים שהאלרגיות באות כשבאמת מאוכל תעשייתי, וגלידה זה משהו תעשייתי, אלא אם כן זה סורבה, לא בזה היה מדובר, סורבה זה ללא חלב. טוב, בואו ניכנס, נצלול לנו לתוך הקשר שבין, רק רגע אני צריכה לפתוח את זה, הקשר שבין, שנייה אחת, אוכל המוח שלנו. אז אתם רואים? לא. כן, עכשיו כן, ירקות. כן. כל הצבעים. הדיאטה הים תיכונית. נכון. כן. עכשיו, מה שדיברנו עד עכשיו על האוכל, הפיצות והפסטות וכל הדברים האלה, על גבינות, על דגים, מדובר בעצם על מה שנקרא, דיאטה זה פרוגרמה של אכילה. זאת אומרת, זה לא אומר שאתם בדיאטה, כן? זה אומר זה מה שאתם אוכלים. באנגלית אומרים דיאט, כן? שאם אני אוכלת כל בוקר צנימים, זה מה שאני אוכלת, זה התפריט שלי. והשפעתן המוח מצאו מחקרים אחרונים, זה המחקר שראיתי אותו ממש לפני שבועיים, טרי, אל תבור, שבעצם מדבר על זה שזה נחשב לאוכל הכי בריא למוח, ומדוע? אז ככה, היוונים ידועים בטענתם שהמציאו את כל הדברים החשובים בתרבות המערבית. כעת, העשורים האחרונים מרמזים שהם אולי מחזיקים גם בסוד לחיים בריאים, בזכות הדיאטה הים תיכונית שלהם. דיאטה זו כוללת, עכשיו תקשיבו, כששאלתי אתכם מה אתם אוכלים, תגידו לי, האם אתם אוכלים את כל הדברים האלה במשך היום? ככה, זה כולל פירות וירקות טריים, לא מהסופר, טריים. דבר שני זה אגוזים, שמדובר על שקדים, לא כלום, פיסטוק, בוטנים ואגוזי מלך בעיקר. שמן זית, שהכוונה היא לשמן זית שהוא 100% שמן זית ולא מעורבב בשום דבר, בשביל זה צריך ללכת כמו שהולכים ליקב טוב, צריך ללכת למקום שהוא עושה שמן זית כמו שצריך, אמין. דגים, אבל לא דגים לא קפואים ולא דגים כמובן מהקופסה, אין להם שום, הם לא טריים, עוד דקה אחת זאב. מוצרי חלב, שמדובר על מוצרי חלב ללא לקטוז, או מוצרים שהם שייכים שנעשו מחלב של בופלה, שיש בארץ, זאת חיה כשרה, היא כתובה בתנ"ך, אלו הפרות של פעם, הן כשרות לחלוטין, ויש את חוות ביצרון שהיא נחשבת להכי טובה, יש את חוות נעמן, יש עוד כמה, נעמי סליחה, ועוד כמה, וכוס יין אדום, והם אומרים שבזכות 5 דברים האלה, זה המחקר שבעצם אני הולכת לדבר עליו, הם תורמים תרומה אדירה למניעת מחלות שונות, ובעיקר הם שומרים, הם משפיעים על מבנה המוח. אז אני עוד פעם אומרת, אני חוזרת אליכם, האם אתם אוכלים את הדברים האלה, אגוזים, חלב ומוצרי חלב, מה עוד יש? אני אוכלת כל הדברים האלו, כל אחד מי שמחפש דיאטה לארזות, אני כל החיים שלי חיפשתי דיאטה לעשירים. כן. מה עם אז אני אוכלת הכל. מוצרי בשר עם B12? עכשיו אני רציתי לשאול אותך שאלה. בנוגע לשמן זית. כן. האם משרד הבריאות לא שומר עלינו מפני זיופים?
שמן זית, עשרות שמני זית יש בארץ, אני נכנס לסופר, יש כל כך הרבה שמני זית. יבוא, עכשיו, אני לא זה יודע- הרבה ואני- פעמים זה ריקול. רגע, ואני בטוח שפה בארץ מרביבים אותם עם שמן רגיל. אני לא את יכולה- אתפלא, אני לא אתפלא, אבל את יכולה להגיד לי שזה לא נכון? יש אף אחד לא יכול יש על להגיד. זה שמועות, אני בחיים לא שמעתי על זה, אבל אני כן יכולה להגיד לך שחשוב ללכת למקור שאתה מכיר, ואתה יודע, אני קונה מהשכנים שלי, אגב, שהם עושים את זה, ואנחנו, הם מזמינים אותנו כל שנה, לראות את הטחינת ריחיים, ואיך הם עושים את זה, אל תשאלו כמה זה עולה, כן? כל התענוג הזה, אבל אני יודעת שזה רק שמן, כאילו, אין שם שום דבר אחר, שזה לא בושל, שזה לא רותח, שלא עשו לזה כל מיני דברים, ויש צריך ללכת, כמו שאנחנו הולכים ליקב, לשמן, והסיבה היא שזה אחד המרכיבים החשובים ביותר, לשמירה על הגוף מפני מחלות. רציתם להגיד משהו? אני רוצה להגיד, כן. יש לי זיתים שלי, עצי זית, יש לי 11 דונם. כל שנה, אנחנו 40 משפחות, כולנו משותפים אחד עם השני. אז כל שנה, תלוי כמה זית יש באותו שנה. לפעמים יש שנה טובה ושנה לא כל כך. אני מקבל שמן זית טרי לגמרי, אנחנו אוכלים, אני והילדים שלי רק מהשמן זית שלהם. אז אני לא קניתי בחוץ. את גם מוכרת? אני מוכנה לקנות. לא, אני לא מוכרת, לא. יוצא לי בדיוק למשפחה. כי לפעמים פעם פעם הזיתים היו נותנים הרבה יותר ממה שעכשיו. זה כמו שהמצב נהיה מלחמות ודברים, גם הזיתים אותו דבר. הם עוברים תהפוכות, כן. אז הם נותנים פחות. פעם הייתי מקבל 6 הגלונים הגדולים האלה 6. כיום בקושי אני מקבל 3. מעולה. את מבינה, זה פחות חצי. כן. אבל אני רוצה. כן, מדלן. גם אני רוצה להגיד משהו. כן. אנחנו גם נסענו לאיטליה, לא רק פעם אחת, וגם כן היינו באיזשהו הרצאות כאלה, וגם יינות, וגם על השמן. ואמרו לנו ששמן, עם השמן זית, עם שרוף, עם מתגנים אותו. אז איך אתה עושה את כל התיקון וכל הבישול עם השמן הזה, אם אתה לא שורף אותו, אם אתה לא מבשל אותו? אני לא יכולה להבין. אם אתה עושה את לא משנה מה, צ'יפס, לא משנה מה. אם אתה עושה את זה בשמן, שמן זית, השמן זית הזה זה לאש. הם אמרו לנו אז בהרצאה הזאת, שאם זה עובר לא יודעת כמה מעלות, אז כבר מאבד מכל היתרונות שיש בשמן הזה. נכון. נכון. אז בשביל זה בבישול שמים את השמן אחרי שהאוכל שמת על הגז את הבשר, את כל המשת, אז את מוסיפה את השמן. נכון. מה זאת אומרת? ברגע שהשמן נשרף, זה כבר לא שווה, זה כבר... לא שזה נשרף. אם את מתגנת משהו, לא שזה נשרף. לא, אני לא מתגנת בזה, לא צ'יפס, לא כלום. עם שמן רגיל. ולמה אני שאלתי את זה? למה? הייתי ביוון שבועיים. כן. שם יש עצי זית קילומטרים, מטופלים, ושם בכל בית מלון נותנים שמן זית חופשי, שמים לך על השולחן שמנים בארוחת בוקר. הייתי לוקח לחם וטובל בשמן זית ואוכל עם לחם עם שמן זית. עכשיו השמן שם, למה? הטעם הוא שונה לגמרי מה שנותנים לי אותו בארץ, הוא היה צורב לי בגרון. שמן אחר לגמרי, אני מאמין שביוון נתנו שמן אורגינל. זה לא, אבל תלוי איזה עץ, איזה זית. איזה זן של זית. הסורי לא שורף, אבל הנבלי כן שורף. את מבינה? כן, שורף בגרון. צריך לדעת איזה שמן זית. זה ששורף בגרון זה אמיתי, לא? זה נכון. לא, אחד מהזנים. זה הנבלי הוא לא טוב. עדיין יש שם זית, סורי אין יותר טוב מזה.
בבצקים יש שמן, בלחם שאתה שם, אם אתה שם חמאה, או בפיצה הזאת, היא פיצה, אז השמן הזה הוא מגיע לתנור במאות, במעלות, ב80, ב200, איך זה מתנגש את העניין הזה? לפי דעתי, זה פשוט לא, או שזה נכון, או שזה לא. כן, האמת שהאיטלקים משתמשים בשומן חזיר, אבל איפה שאני, את הצילומים שאני הראיתי לכם מהגטו היהודי, זה הכל שם כשר, אז יש דברים אחרים, כמו שאתם מבינים. אתמול הייתי באושר עד, ופתאום אני רואה שיש שמן זית זול, 27 שקל בקבוק, ומה כתוב? בטעם כתית, עוד לא שמעתי דבר כזה. מדהים. שמן זית בטעם כתית. לא לקנות משהו מתחת ל-60-70 שקל, זה לא שמן. שמן זית טוב, זה כמו יין טוב, לקנות אותו יקר. וכשאתם מכירים את הכרם, כן? כשאתם מכירים את הכרם. זה, ג'ריקן של שמן. כן. יש את המסיק מגל שהם גם כן נהדרים, עם כל מיני טעמים, חלק יותר חריפים, חלק פחות, זה תלוי בזן. רוב השמן זית בארץ הוא מיובא, מטורקיה, מספרד. אבל לא במגל, הם מגדלים את זה. לא במגל. שמן זית אמיתי הוא קופא בחורף. הוא לא נהיה אותו דבר, הוא נהיה ממש קפוא. נכון. ובקיבוץ מגל הם מגדלים, יש להם קרמים שלמים של... גם לנו, יש לכל משפחה, המון שמן יש לנו ברחבה שלה, כן. אוקיי, אז האם אתם אוכלים אגוזים? אגוזים, שקדים? יש לי, אני לא יכולה עכשיו עם השיניים, אבל יש לי. אגוזים עוד אפשר, אגוזים עוד אפשר. כן, אפשר מרוסק אפשר. כאילו רעיון לא לאכול חופן ועוד חופן, אלא קצת. אורלי, בגילנו צריך שיניים אורגינליות. לא, אבל האגוז הוא טוב, האגוז אפשר לאכול בשקט. יפה. אז בעצם את כל הדברים האלה אנחנו צריכים לאכול, שהאידיאל זה שאתם הולכים לנהר דגים דג ואוכלים אותו, או הולכים לשדה וכותפים והולכים, אבל אתם יודעים, החיים קצת שונים, אבל אם אתם רואים חקלאי שמגיע עם הדברים, תקנו. זה אומר שזה נקטף באותו יום או יום לפני. טוב. יש עוד כאלה, בסביבה שלנו לא רואים חקלאי. רואים אושר עד, רואים סופר, רואים... אנחנו דגים את הדגים באושר עד, סופר. זהו. אצלנו משמר השרון יש בריכות, הם כאילו, אתה מזמינה את זה מראש, הם הולכים לבריכה ומוצאים את הדג וחותכים אותו. אז זה עולה גם בהתאם, כן? אז זה לעניין. אבל את החקלאים מהדרום רואים אותם בכל מקום, הם עומדים אצלנו, הם קובעים איתנו מקום ושעה, אנחנו באים וקונים, לא מגיעים. אבל בצפון שלנו לא רואים. חבל. טוב. לא רואים חבל. אוקיי, רגע. רואים? כן. אז מה הם 5 המרכיבים החשובים של דיאטת הים התיכונית, שהיא גם טובה למוח כמו שאמרנו? אז השמן זית, וטוב ששאלת זה, אבל השמן ודגים, שזה מקור חשוב לאומגה 3. השומנים והשומן זה טוב כי זה מרפד זה גם טוב לכל המפרקים שלנו, וגם מרפד את הקיבה ומעביר פחות כל מיני וירוסים וכן הלאה. זה מה שכתוב במעבר, כן? ירקות ופירות, כמו שאמרתי, עשירים בוויטמינים ונוגדי חמצון, ואגוזים, מקור לשומנים בריאים וסיבים תזונתיים. כן, יש לנו פה בעצם מה לעשות. מאוד חשוב לשתות מים, זה אחד הדברים הכי חשובים למוח, המוח שלנו זקוק למים, אז אנחנו רואים פה את התמהיל של healthy oils, זה שמנים בריאים, ירקות ופירות, כמה שהם יותר טריים יותר טוב, וכמה שיותר מגוונים, פירות כמובן, הם בעד, פה האתר הזה מאוד בעד, כן, הווארד, המדיקל סקול אוף הווארד, מאוד בעד דגנים מלאים, אני תכף אדבר איתכם על זה, השיטה של המוח דווקא אומרת שלא,
וגם לא הבישול האיטלקי הים תיכוני, ו-healthy protein זה אומר שזה בא מדגים, מבינס זה שועית, ומעט מאוד בשר אדום ומעט מאוד גבינות. אוקיי, עכשיו לגבי עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, ואני קורא במחשב שה-B12, שאחד הוויטמינים הכי חשובים לבן אדם זה B12, והוא נמצא בבשר בקר. אז אומרים, תאכלו בשר בקר ומוצרי חלב שיש בהם הרבה B12, שזה אחד הוויטמינים הכי חשובים לבן אדם. כן, טוב, אתה מדבר עם צמחונית, אבל אני... רואים את זה בבדיקות. לא רק פעם בחודש. הנה, את רואה? תסתכלי, B12. זה הכי טוב, ב-B12 הזה. אני לא צריך לקחת ויטמינים, כדורים בשביל B12. תאכלו הרבה בשר שיהיה לכם ויטמין B12. יפה. אני בתור טבעונית לא בדיוק עושה את זה, אבל כן, אז אני אוכלת כל בוקר בדיוק את מה ששמת, אני שמה מתחת ללשון בבוקר. אבל באמת זה חשוב ב-B12. עכשיו, הגישה של הדיאטה הים תיכונית, ושל השיטה הזאת של המאמר הזה, הם אומרים לא לאכול סיבים שהם סינתטיים, זאת אומרת, לא לאכול פתאום דברים מועשרים בכל מיני סיבים וזה וזה, והם מביאים לדוגמה לפרות יש 4 קיבות לפרות, אחת למלחים, אחד לזה, ואחת רק לסיבים. אז סיבים יש בירקות, יש בכל דבר, אבל יש בעיקר בירקות ובפירות, אז הם אומרים תאכלו את זה טבעי, אל תאכלו שום דבר מאושר, כי המערכת עיכול שלנו לא בנויה לעכל את זה, ואז מה שאנחנו אוכלים יוצא, זה לא קורה לזה כלום באמצע, כן? אז זה הגישה, אבל אתם יודעים, כמו כל דבר, יש ככה ויש ככה. הגישה הים תיכונית אומרת לו, תאכלו כמו האיטלקים, לחם לבן וכל הדברים האלה, ונמשיך. רק רגע. לבטטה יש הכי הרבה סיבים. גם רגע, הבטטה את יכולה... חושבת לאוכל בריאות. מה אני יכולה? ללכת אחורה? לא, מי זה? דגים, לא. ירקות ופירות, זה מה שחשוב. וטרי. אוקיי, עכשיו, מה ההשפעה של הסוג אוכל הזה שאני דיברתי עליו, שהוא מורכב רק מ5 מרכיבים? עוד פעם, אם אתם חייבים בשר תאכלו, אני עוד פעם, אני קצת משוחדת פה, אבל בהחלט. אז לקחו במחקר שנעשה באוניברסיטה בשיקגו, לקחו 581 אנשים מבוגרים בגיל ממוצע של 84, ואמרו להם תאכלו רק על פי המתכונים, הדיאטה הים תיכונית, ועקבו אחריהם במשך 6 שנים, אוקיי? ואז בדקו איך זה השפיע על המוח שלהם, וגילו שהרקמות המוח של מי שהקפיד בצורה ממש נזירית על הדיאטה הים תיכונית, הרקמות של המוח, כלומר שהקשרים החשמליים, כל האלה שמעבירים אחד לשני מידע, בתוך המוח נוצרו עוד ועוד, והמוח שלהם היה צעיר יותר ב18 שנה, מאשר אלה שאכלו רגיל. ויותר מזה, נמצא כי הדיאטה מפחיתה את הסיכוי לאלצהיימר, ומאטה הידרדרות קוגניטיבית. אוקיי? ואיך הם הגיעו לזה? השפעת התזונה, הם פשוט חקרו איך התזונה הים תיכונית משפיעה על המוח של הילדים. אז בצד ימין יש לנו דיאטה מאוזנת, זה מחקר שנערך באוניברסיטת רוטרדם בהולנד, לקחו 2,326 ילדים בני 8, ביקשו לשאול אותם מה הם אוכלים, כמו שאני שאלתי אתכם, כן? ואחרי 2 בגיל 10 סרקו את המוח שלהם,
והתוצאה הייתה שאלה, שהקבוצת מחקר שאכלה כמו, בדומה לדיאטה הים תיכונית, כמו שאמרת זה פרוסת לחם עם שמן זית, כן, שטובלים אותה בשמן זית, או שאכלו דיאטה מאוזנת, תכף נדבר על זה מה זה, הראו שנפח המוח שלהם גדול יותר. בעוד ילדים שאכלו דיאטה מערבית, כלומר אכלו שניצלים, אכלו המבורגרים, אכלו צ'יפסים וכן הלאה, ומזון תעשייתי, נפח המוח היה קטן יותר. אכלו גם שוקולדים וכל מיני ממתקים. עכשיו, מה זה דיאטה מאוזנת? ילדים שאכלו דגנים מלאים, מוצרי חלב ושומן רך, הכוונה היא שאין, כאילו, אני לא יודעת מה זה בדיוק שומן רך, אני צריכה לראות מה זה התרגום, אני תרגמתי את הכל מאנגלית, כל אלה שמן הראו, בן שלי חקר, שהמוח שלהם גדל, הנפח של המוח גדל, דיאטה מערבית, זה ילדים שאכלו חטיפים, תפוחי אדמה ומזון מעובד, הם הראו נפח מוח קטן יותר, ודיאטה ים תיכונית זה ילדים שאכלו דגים, ירקות ופירות, הראו נפח מוח גדול יותר. זאת אומרת, גם דיאטה מאוזנת וגם דיאטה ים תיכונית. אז איך זה בעצם משפיע עלינו? אבל זאת השאלה. למה אם אנחנו אוכלים את זה, אז זה יותר טוב, אם אנחנו אוכלים משהו אחר? אז עשו סריקות, עשו באותה אוניברסיטה ברוטרדם, עשו סריקות של 4,200 מבוגרים. התזונה היא דורגה לפי התאמתה להמלצות של הבריאות הרשמיות של הולנד. ונפח המוח נבדק באמצעות התוצאות, באמצעות המכשירי ה-MRI, אתם יודעים מה זה MRI? ממש סורקים את המוח, בוא נגיד שבינינו הסריקה עצמה לא הכי בריאה, אבל בסדר, והתוצאות הראו התאמה ברורה בין הציון התזונתי, זאת אומרת עד כמה הם אכלו דיאטה מאוזנת או דיאטה ים תיכונית, שאנחנו יותר קרובים לים תיכונית, בין ציון התזונתי לנפח המוח, זאת אומרת ככל שהם אכלו תזונה יותר ככה, הם דירגו, אם תסתכלו על אחד, הם דירגו את התזונה בסולם בין 1 ל-14, בהתאם להמלצות הבריאות הרשמיות. MRI, סריקות של MRI, זה בעצם מראים את נפח המוח, הוא נבדק באמצעות סריקה שבעצם רואים את זה על צג, ואפשר לראות לפני ואחרי אם זה השתנה. מה שרואים זה נקודות שחורות, שבעצם שזה מראה שנוצרו קשרים חדשים בתוך המוח, זה בעצם גדילה, אם היה לי לפני נניח 20 קשרים, יש לי פתאום 30. זה אומר שאני חושבת יותר ואני משתמשת יותר במוח, תוצאות נמצאה התאמה ברורה בין הציון התזונתי לנפח המוח. עכשיו, נפח המוח, מה עוד כתוב פה? ואז הם יצאו עם המלצה חד משמעית לאכול או את זה או את זה, זאת אומרת, או לבדוק טוב טוב איזה שומנים אנחנו אוכלים, כן? כמו שאמרתם שזה לא יהיה מעורבב, שזה לא יהיה מטוגן, שזה לא יבושל עד אימה, שבאמת קודם יבשלו את זה, ובסוף הבישול אחרי שזה קצת ירדו הטמפרטורות ישימו את השמן, כי אנחנו רוצים את השמן, ושזה יהיה בשעות. יעקב, אתה צריך ללחוץ יש לך על המסך משהו לבן, תלחץ על כן, על אוקיי, כדי לראות אותנו. אתה עושה את זה, יעקב? אני רואה אותו. כן, רואה אותך, כן. יופי, יופי, טוב. ואז, ומאוזן, הכוונה היא גם השעות, לאכול את אותו דבר, לאכול 5 מרכיבים, זה הים תיכוני, והמאוזן זה בעצם דיבור על השמנים. האם זה מדבר אליכם? כן, למה לא? זאת אומרת, לאכול מעט מרכיבים, אני קוראת לזה, ובצורה ככה לברור את הדברים שאני אוכלת בפינצטה, ולאכול אותם. נגיד את זה ככה.
את הפירות צריך לאכול במאוזן. הם מלאים עם סוכר. נכון. לא יותר מדי, כמובן שום דבר לא להגזים. אני אזכיר לכם רגע, אני רגע אעשה את זה, איך נראה הבישול האיטלקי, רק רגע אני אסגור את זאתי, את המצגת הזאתי, ואני אעלה את המצגת של הגטו, רק רגע, אני מראה, אני עושה שיתוף, רואים. כן, כן, הנה. סגר. עכשיו, תראו את הסלט בצד ימין למעלה, זה עם העגבניות, הוא לא מעורבב כמו אצלנו, שאנחנו מכניסים את כל ה... כן, יש פה קצת חסות, איזשהו עלי ריחן, יש פה את הגבינה הזאת, הברוסקטה שהיא בעצם גבינת בופלה, ועגבניה, ומעט, הכמויות פה קטנות. בצד שמאל תראו, יש פה עוד פעם עוד סוג של סלט, 4 מרכיבים, יש שם קצת גזר וקצת ירקות עלים, כל מיני עלים ירוקים, קצת עגבניות שרי, ואם אני... ביצה. נכון? זה ביצה? לא, הלבן הזה זה לא ביצה, זה אורז. הצהוב... בצלחת ריקה. החלק הזה של הביצה. תראו את הגודל של הפיצה, היא קטנה. לא מדובר בלאכול הרבה פיצות. ופה באמצע, מה שאתם רואים פה שנראה כמו לחמניה, זה בעצם חצילים עם גבינה, שעוד פעם זה הגבינות המובחרות, הטובות, הנהדרות. בואו נראה מה עוד יש פה, מה עוד שמתי פה. פה זה בעצם בפרטיבו, זה הגודל של גבינת הפרמזן שהם אוכלים, כמובן הם טובלים את זה גם בשמן זית טרי, זאת אומרת לא מבושל, וגם ברוטב וינגרט, בעצם בלזמי שהוא מאוד מאוד טוב לעיכול. ופה למטה יש כל מיני גבינות מדהימות וטעימות. חתיכות קטנות, את רואה ביסים, קטנים מאוד. כן, זהו. זה מה שהם אוהבים, כן? בואו נראה אם יש עוד משהו. הנה, זה מנות קטנות, אני לא יודעת אם רואים את זה, זה מנות... את האיטלקית. זה כן, זה את הבצק שהם עושים לבד. בצד שמאל זה הבצק, זה רוטב ריחן. רוטב ירוק, עם תרד הם עושים את זה, במערבבים. בדיוק. פה יש עוד כמה, זה מנות קטנות, והסוד הוא הערבוב עם מרכיבים כמו הרוטב הבלסמי שהוא נהדר, או בעצם עם השמן זית, זאת אומרת, והם, איך הם אומרים, ההוכחות זה עליהם, הם מראים את עצמם, ההוכחות זה עליהם, הגוף שלהם, השמירה שלהם היא מדהימה. אז זה יותר ממדהימה, זה גם משפיע על המוח, לא כתוב פה, אבל במחקרים אחרים אומרים שחייבים גם לשתות מים, לא רק יין, כן? בשביל המוח, כדי שהוא ימשיך, וזה גם טוב לסירקולציה של הדם. חייבים, אתם שומעים את הכלבה שלי בהתקף נביחות. אז גם כן חשוב מאוד לשתות מים, ולגבי מרכיבים, אני רוצה להראות לכם למשל, מי שאומר, אני, בכלל אומרים בגדול, שאחרי גיל 2-3 אנחנו לא אמורים, הגוף האנושי, לשתות חלב. אבל אם בכל אופן אני רוצה לשתות חלב, עדיף לשתות את זה, אתם רואים, יש משהו שקוראים לו נטול לקטוז, הנטול לקטוז הזה, זה כל חלב, וזה במקרה ממחלבות רמת הגולן, הבן שלי הרי שומר כשרות, זה מקשר למהדרין, אבל יש לטרה ולתנובה ולכולם, יש להם את הנטול לקטוז, שבעצם בחלב, מה שאנחנו מתקשים להקל, זה את הלקטוז. ומי שלא אוכל בשר, אז הוא יכול לקחת תוספים, כמו מה שהראית, זאב, את ה-B12, או שהיום מדברים לקחת את
את זה, את הסידן הזה, אני מראה לכם פשוט כי אני... אוי, זה בדיוק מה שאני לוקחת עכשיו. בדיוק, זה עכשיו... זה עכשיו בדבר החדש, יש לזה איזו טכנולוגיה חדשה ישראלית של ננו משהו, המורפים, שבעצם זה גורם לנו לספוג את זה יותר טוב, שבעצם המטרה היא באוכל שלה, בלאכול חלב. הנה פי 12. תעביר לי את זה, כן. זה בעצם, זה טוב בשביל העצמות, הרי אנחנו מדברים פה על דברים. עכשיו, מי שממש אוהב חלב, ואוהב חלב צמחי, אני רגע יקום שתראו את זה יותר טוב, זה מכשיר ביתי שעושה, כן, הוא די גדול, שעושה בעצם חלב צמחי. עכשיו תראו, כל זה גוף החימום, ופה התחינה, כן? ופה שמים קצת מים, לפי איזשהו דבר, שמים ליטר מים, כן? וסוגרים את זה, זה מכשיר סיני שבאמת עולה משהו כמו 70 שקל, כל שנה, שנתיים אני זורקת אותו כהולך. עכשיו, בגלל שאני צמחונית, אני עושה את זה, אני שמה 15 שקדים, כל דבר שהוא, ואז זה תוכן את זה, ומחמם את זה ותוכן את זה, מחמם את זה ותוכן את זה במשך שעה. את השקדים? או שקדים. תוכן את השקדים? וזה הופך את זה לחלב. ואני מתה על זה, כי אני אוהבת כל מיני דברים, אני גם אוהבת לשתות את זה, וגם אני משתמשת בזה לדייסות וכל מיני. עכשיו, כשאני תואמת את זה, אני אומרת לכם, אני משתגעת, כי אני מבינה שמה שאנחנו קונים בסופר, אין שום קשר, צודקת. ולמעשה, מה שהמכשיר הנחמד הזה עושה, אתם יכולים לעשות את זה בבית, פשוט לקחת ציר, לטחון את זה, זאת אומרת, להרתיח את זה, ואז לטחון את זה ולהרתיח, ואז תראו איך שזה לאט לאט שמים ליטר מים, לא יותר, על 15 שקדים, ופשוט לטחון את זה עוד פעם ולחמם ולטחון ולחמם, ובסוף פשוט לסנן, ויש לכם חלב לכל דבר, אתם יכולים להוסיף לזה מה שבא לכם, וזה הרבה יותר טרי ממה שהראיתי לכם הרגע, אבל יש אנשים שאומרים, אני משוגע, בשביל קצת קוץ חלב אני אתחיל להשתגע כל בוקר, אז תחליטו מה שאתם רוצים, אבל זה מאוד חשוב באמת, גם כי זה טרי, גם כי זה, אתם יודעים, בזמן שאתם אתם יכולים לכוון את השעה, אתם הולכים לישון, אתם מכוונים את זה ל6, אתם יכולים לשים שיבולת שועל, יש לכם שם דייסה נחמדה ביותר וריחנית וכל מיני דברים, אז זה כל מיני פטנטים שכל אחד יכול לבחור לעצמו כדי להיות על הציר היותר טרי. זהו, לא התקדמנו הרבה, אבל התקדמנו קצת, אנחנו עומדים 2 דקות לסיום, מה אתם לוקחים מהדברים שדיברנו היום? דברים טובים, אין בעיה לא לקחת. האכול בריא. אני רוצה להגיד לכם שפעם אמרו אסור לאכול ביצים, ומותר לאכול 7 ביצים לשבוע, כבר קראתי על זה גם כן. עכשיו איך תסבירי שסוכר לבן הוא יותר יקר מסוכר חום, אף על פי שיש לזה עבודה יותר והוא יותר יקר. יש פה הרבה דברים שלא מובנים בנוגע לסוכר גם כן. אף על פי שסוכר חום, השחור, הוא יותר בריא מהלבן. זה מוזר הכל. פחות מזוקק. הוא פחות מזוקק. הסוכר החום? החום, כן. זה עיבוד פחות, נכון, זה עיבוד פחות, הוא צריך להיות יותר זול. עכשיו איך תסבירי שמורידים את הקליפה מהחיטה האורגינלית ועושים לך לחם לבן, אף על פי עם הקליפה זה יותר בריא. זה דברים... דווקא הגישה הים תיכונית אומרת שזה לטובה, מכיוון שאנחנו לא יכולים להקל את הזה. עוד פעם, השאלה לפי מה, אבל לא יכולים להקל את הדברים האלה. הלחם שלהם טוב, האיטלקים. הלבן. לבן, משהו, ואיזה טעם, זה... אין דברים כאלה. מתמכרים לזה, יותר ממה שהבגט. הלחם השחור שהוא יותר בריא. אני בינינו מאמינה שמה שאתם אוהבים זה כנראה מה שהגוף שלכם צריך.
ובתקופות שונות אנחנו צריכים דברים שונים, ואם פתאום יש לכם מה שנקרא שיגעון על שקדים, לכו על זה, אתם צריכים את החלבון, וכן הלאה וכן הלאה, וגם אין רק דרך אחת, כי כל אחד מתפקד אחרת, כמו שאמר זאב, אני חייב בשר אדום, אני לא זוכרת מה זה בשר אדום, כן? אז זהו, הגענו לשעה 6. מה, הצמחונית? צמחונית טבעונית. בקיצור, אז הגענו לשעה 6, אנחנו רק נגענו בנושא ונמשיך, כי יש לזה השפעה לא רק על מה אנחנו אוכלים, אלא גם על איך אנחנו חושבים. טוב, שיהיה לכם יום נפלא, ביי, להתראות. שבוע נעים ושקט. שבוע טוב. ביי ביי, שבוע שבת טוב. שלום. שבת שלום. שבת שלום שקט. תורה. שלום, שלום. אמן, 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 רק שקט כמו היום תודה לאל. אמן. אתמול שלום, ב-12 שלום בלילה, לכולם. קריית שמונה. כן. 2 בבוקר בנהריה אצל הנכד שלי. כן, לא, בוכים והזעקות בלי סוף. 2 בבוקר. אבל בקריית שמונה פגעו ועוד איך. וואו, נכון, כן. נכון, קראתי משהו, בקניון, הם פגעו בקניון. כן, אוי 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 אוי. מטורף. טוב, שהשם ישמור ושייתן לנו שבאמת